חיו להם באושר ואושר עד עצם היום הזה. לילה טוב, עוד סיפור אחרון ודי. אבל אני כבר סיפרתי לכם המון סיפורים. אם אני אמשיך ככה, לא יישארו לי סיפורים לספר. אז תספרי לנו שוב את הסיפור של גיאה. כן. לא. אני כבר עייפה. בפעם הבאה. אני מוכנה לספר לכם. אני ממש טובה בלספר סיפורים. פעם אחת, לפני הרבה שנים, בארץ לעולם לא הקסומה, חיה לה חיה. קראו לה טינקרבל. היא הייתה כל כך... איזה שיעמום, טינק. את בכלל לא יודעת לספר סיפורים. ונדי, אולי תלמדי אותנו איך לספר סיפורים? כן! אני מוכנה ללמד אתכם איך לספר סיפורים. אני ממש טובה בללמד איך מספרים סיפורים. מה אתם אומרים? לא מעוניינים. שרוך זה רעיון מצוין. ונדי, טינק זוזי, את מסתירה לי את ונדי. ונדי, אולי תלמדי אותנו לספר סיפורים? כן, בבקשה, זה יהיה כל כך כיף. יש לי רעיון אחר. אני אלמד אתכם לשיר. לשיר שירים בקול נעים, לחמם את המיתרים. ישנם כמה תרגילים, חזרו אחריי. מתחילים לשיר מיתרים. ישנם כמה תרגילים, חזרו אחריי. מתחילים לה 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 לה, מה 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 מה, מי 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 מי, נה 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 נה, סה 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 סה, לה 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 לה, צ'ה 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 צ'ה. אתה רואה אותו דבר? אתה מצלם?